ספיישל גסט ממנו, הן נתנו לנו את התאחות, אנחנו חיילי הרבי. ופשימנקה, תנגן לנו איזה ניגון שהיה חביב על גרשי מנדל. גרשי מנדל, אם אתם זוכרים, שהיה את הבחירות, תעשו הבחירות, בארץ של גימו דלד, ומנדל נסע לארץ להשתתף בבחירות, ובא אליי, שימן, יענו הידיעה מהפרס מהעיתון. גם זה דרי בוהם, אמרו מיגיינים, ובקיב דרק וגולד. אלה שלא מבינים מידיש, שיהיה לבוא עליך ולך. זה היה גרשי מנדל. גרשי מנדל היה הגיבור שלנו. אנחנו עשו דק, הם היו חברים, והם לקחו את האחריות עלינו, לחזק אותנו. הוא בעצמו בא, זה היה בחופוב. לידר לפניס גם אותו דבר. הוא עוד לעשות, נבא לבנה, בא לחדר שלנו, התוועדנו כל הלילה. בכינו, שרנו, לידר לפניס. אתם צריכים להבין, זה קשה מאוד להבין היום. זה היה, היום עולם, עולם קטן, וכולם יש הייפייז, סלולרס, טלפון, אז דיברו אחד לשני פעם בחצי שנה. והיה כל כך רחוק אחד מהשני. היו ילדים שהיה בן 10 או בן 14, תגיד לי, הרבי מתפלל בעריכות כמו רביסן? זה היה הזכות, זה היה המבינס ואת הרבי איז. יושבים מגולדברג, מגורביץ', הם זוכרים את זה. וזה היה, גרשי מנדל נתן לנו את האומץ. זה מאוד חזק. וההרגש שלנו, אז חיפשתי את הניגון שלי, חתנו שלושה בטנים, עשים אור. אני הייתי היחידי מהשישה בחורים שלא היה לי אזרחות אמריקאית, הייתי רק גרין קארד, הייתי צריך לנסוע לקונסול אמריקאי, להעריך את הנכון שלי. זה היה, והקונסוליה היה פתוח מ-10 עד 12, ואחר כך מ-2 עד 4. כשאני באתי לנסוע לשם, באתי רק ממש 10 רגעים אחרי 12. ניסו בחזרה לברנה, כבר לא היה כדאי, אז ישבתי שם על הפארק. עד שתיים, ניכנס לקונסוליה, להעריך את הקונסוליה.
נשארתי שם ספסל, ואני רואה, היה שם חוגר של הגויים, היה שם סוסים אדירים, והיה שם בריפות, התקשקס, אבזים לבנים, ואחר, הלכו, עשו בבריפות, אני חושב לעצמי, כולם שמחים, כולם חוגגים, ואני יושב לי כאן בפארק, עצוב, רחוק מהרבי, זה היה היערו. אז התחלתי לשיר את השיר מהמילים של דוד השמירי. ושרתי לעצמי על הספסל שלה, אך השואהותי מאיזה השם, איזו שפבה כי שיבתי בביזה השם כל ימי חיי, לעזז בנעים השם לבקה בהירה. Lazes ben ne maje vage ve ha Lazes ben ne maje vage ve ha Is ben ne ni I wish you gave me game ro Ya streni bis ez ro ve Ni so ye re me Upon this cabo Ask it Allah see אסכיר על הזה, אדיב על הזה, ויבשר זה, אך השאלתי מאיזה השם, אוי סואב אגיש, שבתי בביזה השם כל ימי חיי, לעזז בנעים השם לכבד. שאני הייתי אז כמעט בן 20, בן 20, בגלל שמנדרו היה בן 30. והיינו בקשר כל הזמן. והיה קשר אמיץ וחזק. שאני מדבר עכשיו מפינה לגמרי אחרת. לא העבידה שלו, לא העסקשה שלו, פשוט זה בוודאי. העסקשה, העבידה, אבל הוא היה המפקד שלנו. הוא היה הגיבור שלנו. הוא, וליבו רסקין, ונחם סודק. ספשייל גרשמנו, במשך שהיינו שם, הוא בא אלינו לברנת שלושה פעמים, לעודד אותנו, לחזק אותנו, שלא ניקח שום, כמו שאומרים באנגלית, no crap. אז אם עוד, איפה היית אז? וכמה היית? אז אם עוד, אתה שואל עליי או שאתה שואל על אבא שלי? הוא היה חי 30 שנה מינוס. לא, אבא שלך היה איתנו. הלך איתנו. הוא היה המתרגם הצרפתי שלנו. גם היה אצל גרשי מנדל הרבה. המתרגם. גם היה אצל גרשי מנדל הרבה. מה? הוא גם היה אצל גרשי מנדל הרבה. לא ידעתי. הוא היה באיטליה? כן, טובה. אוקיי. anyway, יותר אין לי מה לדבר. אני פשוט עייף. ברוך הוא, ייתן לכם הרבה בריאות, רב שמעון. אני שם מברך אותך. גולדשמיט. האח שלך,
הוא חתן אצל החבר שלי, נכון? כן. השם ברך אתכם, יהיה לכם כל טוב. אנגי גזונט יורם, פרה לך יורם. אמן. רס מי, חוגן האופרית. שחייר דובו אליה ודכו. אללה שיחלטוני. רב שימנקה, עכשיו אתם יכולים לעבור ליידיש, רב שימנקה. למה? עד עכשיו היה בעברית, ליידיש יהיה לכם יותר טוב. מה? איפה בידרמן? בידרמן פה. איפה הוא בידרמן? בידרמן היה פה הרגע, איפה הוא ירד? נעלם. הוא ירד הרגע. אז אם הוא יושב... מנשה, לא שומעים, מנשה. מנשה, לא שומעים אותך. אז אם הוא ביסלו. צפוי קפריסין. קפריסין. חבר'ה, זאת לחיים. רב שימן, השטרת לחיים. הלחיים. מיר לב! דרבר לב ומיר לב, נו! וניחן אברמו ססונגין הם גריבר ודאין טאטן פאזס. פשטילים. אשר קויח! חונדם מלחוץ גבוקסן. דצאי, פשטילים. אבל מדף זאת לחיים, כן איך נשלם לשאלה. איך מוזרן לא יפי יצומי ריבדו, מה ריב הרובק במוס? יקלט עם תיר לחצבי מלט במיירי. זוהר לחיים, נו? אז אימו, תביסו ארץ, תכניס חיוס, תכניס חיוס. אל תעמוד ככה עם שתי העיניים ואתה רוצה להוציא את כולם מהמקום. נו, תתעורר. אז אימו, יו. נו, עם חיוס. עוד הזה, ברוך השם, תיארתי את האריה. לחיים, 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 לחיים.
תגיד לי זרקה, תגיד לי זה מילה אחת, נו רוצים לשמוע אותך. אותי לשמוע, יש לך פה אנשים שיכולים להיות סבות שלי. יש לי דקה וחצי לשמוע עד מהירים, נו. אז אל תבזבז אותה עליי. אז דבר. נו. מה אנחנו יכולים להגיד על גרשי מנדל? אנחנו... יש לי תמונה בבית. יש לי תמונה בבית. התוועדות בכוח חב"ד. על יד בית הכנסת הישן. היום זה נקרא בית נחם. דב אברהם גואל. והסבא שלך עומד על יד הפרמן. הסבא שלך עומד למילוך. ושומע מה שדב אברהם מדבר. דוד היה רב דוד. רב דוד היה רב דוד. היה מאנשי הצובה של הרבה, כפשוט היה. נוחים פורקינג. נוחים פורקינג, עבד, אישו. אוקיי, חבר, דחתים להתקין את מייל. עדיין נורא? בתל אביב? גודמן, גודמן. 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 זה מסתור. כבר... טוב, אין לך כבר... הייתם תגרם את הקסקט. יאללה, זה גדן גוד, זוכר? אתה הייתם הקסקט. שימקה, אני יודע, חשבתי מקודם שאתה מזכין, אתה בסדר גמור, הכל בסדר, לחיים. הכל טוב. ירד לי אבן מהלב עכשיו. מה? ירד לי אבן מהלב, היה לי כזה הרגשה מקודם, היית נשמע ככה, ברוך השם, אתה בעניינים, הכל טוב, זהו. מוישה פרמן. חיים מילה, אתה תפתח שם לרב מוישה פרמן. הוא יכול לפתוח לבד. רב מוישה פרמן, בוא תפתח את הרמקול ואת המצלמה. חיים ברוך, הוא יכול לפתוח את הרמקול. חיים ברוך גם, אנחנו אחרי רב מוישה פרמן, נשמע את חיים ברוך, שהרי אשתו ממילאנו. גם אם הרב גוזמן ירצה להגיד משהו מרי של ציון, גם אם כן הוא יכול לפתוח את המיקרופון. רק לפי הסדר, רב מוישה פרמן, איפה רב מוישה? הלך להתפלל במחה. בכל, יש מדינה אחרת מפעים שחיס אולי, אז חיים ברוך בינתיים, חיים ברוך. חיים ברוך הוא הרב שסידנה לכם קידושים, כן? אשתו הרי ממילאנו, חיים ברוך. חיבו. אני מתאר לי שההיכרות של חיבה היא מצמצמת ביותר מאשר ממילאנו. חיבו, איפה נוב במייק? תשחרר את המיקרופון, חיים ברוך. חיבו מפחד מרמקולים. או, תתחיל לשיר לנו. בפינה יש מיוט. הנה, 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 הוא פתח. חיים ברוך, יהיה. שרב שמן יגיד ממש איזה שיר על שליח. או. בסדר. רב שמן, דאצ זוגה פסנדיגן ונג השליח. סדר את המצלמה שלך, רואים לך רק את המצח, חיים ברוך. מספיק. צופיל. אתה רוצה לראות את הזקן? לא משהו אחר שאני לא אפרט. תן לשמן שישיר את השיר בנוגע לשליח. למה לא רואים פה את זה? לשליח, השליח. היה רבי אל מחדש. היה רבי אל מחדש. נגמל, למה זה? רב שמן, דגדנג שיהיה ננחת?
איי, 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 אין הנחת. דה רוב הוא חיפה. דה ייד הוא חיפה. זה אין סוידמו. אה? היקום אין סוידמו ליור ארום. זה אל בזך. זה אל בזך. איך כן דוד איש וגסן. איך אל דוד ומאפת ומשימקה. לפני שנעבור לעוד כמה שירים, ביקשו לי להזכיר רפואה שלמה, אברך מאנש בברזיל, יעקב בן ג'ואר, צריך רפואה שלמה, וגם הילד שמן מאיר בן דבר רות שלהם רפואה שלמה, הזכרנו כבר את רפואל, אברום שמואל בן אסתר זיסנר, וכל השלוחים, וכל החסידים, וכל האנש, וכל עם ישראל בכלל שצריכים ישועה גדולה, חסידי של פברנגן. גולטמן. נגיד לחיים, לחיים. אמן, אמן, לחיים. חיים בורך, אולי בכל אופן תספר משהו גרשם מנדל, נו? אשתך משם, נכון? ממילאנו. זה בזכותו, יש לי את האישה הזאת. נו, יש על זה כבר חוק התיישנות של 50 שנה. יא. על כל דבר טוב, חיים בורך, שילם לו שטחון הסגן. שטחון שילמתי, כן. לא בכסף, רק משהו יותר טוב. נו, בוס. למי שילמת? תשאל את לוי. לוי עכשיו, לוי עכשיו מקבל אורחים בבית. לוי מקבל אורחים בבית עכשיו. נו, הוא כבר יספר את זה אחר כך. הכל מה שאני זוכר מהחתונה שלי זה רק את התפילה בשבת בית הכנסת שליני, איך שאחרי התפילה לוי עלה לבמה ושר. אני ימי רואי ושירי מרואי, כי ילך עוד נפשי צהרת. משהו כזה. זה החזיר אותך לבית אבא, חיים אורך. אה? החזיר אותך לבית אבא. לא, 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 בבית אבא לא שרו את זה, אצל גרשם מנדל לא שרו את זה. הוא סבל אפילו את השיר הזה. אנחנו נפתח את המיקרופון לרב גרוזמן מראשון לציון. יכול, אמרת שכל אחד יוכל לפתוח לבד, אני בשמחה. אני חושב שצריך לפתוח לו, בוא נראה אם הוא יכול לפתוח לבד. צריך לכלוז את זה. יכול לפתוח לבד, הרב גרוזמן. הנה, הוא פתוח לו, הרב יצחק גרוזמן. הרב גרוזמן, לא שומעים אותך. או, נו. יש לך בעיה ברמקול. איפה, לוי, מה אתה סוב? לוי, מה אתה סוב? תפתח את המיקרופון שלך, לוי. מיקרופון נפטר, מצלמה קודמה. שיהיה גם רפואה שלמה לחיים דקל, הלוי בן ורד, צריך ממש רפואה שלמה למעלה מן הטבע, עוד יהודים מהאנש, יותר מדי אנשים, שיהיה לכולם כבר ישוע, רפואה שלמה. נו, לוי, מה אתה סוב? אתה הרי גדלת על ברכב ממש, נו. לוי, נו. עוד דקה, עוד דקה. הלו. כן. אני רואה שגם שמוליק קץ פה יושב וחכה. הרב קץ הגיע, הוא עלה עכשיו. או, איפה שמוליק? הוא אמר לי שעכשיו הוא עולה. איפה הוא? הוא פה יושב וחכה בסבלנות. הרב שמואל קץ,
הנה, או, הבטחת... נשחרר לך את המיקרופון. או, תגיד לחיים, שמוליק. תשחרר את המיקרופון, שמוליק. או, קאט. קאט. וזה זה אין תת, יגיבי מנהל שאתה מלמד אין לוד. אז דרי ברשטר ודגב גזונטון לב. רצ'ן, נו? רצ'ן. מי מדבר עכשיו? קאט. מולי קאט. אני ברוך אתה הדיבור, אלוהים מלכים שאת נבזורת. היי מוכן. היי. זה לא שאני רוצה להתנצל, אבל באמת, אני מסתום את דיבור פה הרבה אנשים על גרשי מנדלר שמכירים אותו שנים רבות, ואומנם באמת היינו בסמנטי, היה מגיע הרבה ויושבים באמת הרבה ביחד בלילות, זה הזמן שאני הייתי נמצא בסמנטי, אבל מסתום את זה הרבה אנשים שידעו מה להגיד, אני באמת לא... לא לא יודע מה ביקשת ממני, אבל בכל זאת, שתי דברים באמת, דבר ראשון, כולם מסתום וכולם דיברו על זה, שגרש מנדל היה אייקן של איסקשוס ואהבה לרבה, זה כולם ראו. מה אתה לומד משהו? מה אתה לקחת? לא, אמרתי, נראה את ה... עכשיו, מי שרוצה לדבר, שיסגור את הרמקולים, מי שרוצה לדבר אליהם, החברים, שיסגור את הרמקולים. מה שכן, אולי נקודה אחת אחרי כל הנוס, כל הפרברינגל הזה מצד, והחי איתן ליבר, אז מסתום לכולם שמעו ויודעים את השיחה, ובי סתם לסוף שניתס, הזכירו את זה מסתום לכבר, אני לא יודע על מה התוועדו ודיברו פה, מסתום לזה כבר שעות. לא, לא הזכירו, תזכיר, שמולי, תזכיר, לא הזכירו. לא, לא, דווקא בי סתם לסיטס לא דיברו, לא הזכירו. זו שיחה ידועה, זה ממש הרבי מזכיר, שבדבי סתמוס טוב שניתן, שהרבי דיבר שפתחו גן ישראל באירופה. הרבי שם מזכיר את השם, הרב גרש מנור גרליק, מתעלי טיטולון, ואשתו, והרבי שנסו לאירופה, והם הצליחו מה ששפיץ חבד, שנים רבות לא עשו, והם כבשו את אירופה. תמיד חשבתי על זה הרבה פעמים, על השיחה הזאת, וחייר אני חושב שזו שיחה צריכה להיות יסודית אצל כל שליח. אני מתאר לעצמי קם גן ישרול, שהרבי קרא לזה גן ישרול באירופה, שעשו גדולס ונפלויס, ששפיס חבד, שנים לא עשו. אני מתאר לעצמי שהיה לו אולי 10 ילדים. אני גם לא מאמין שהיה 10 ילדים, מסתום היה 5 ילדים. וגם אותם הוא רץ מסתום, כמו שהרבי אמר, שהבעל כורח היה צריך לקחת אותם, לא רצו לעבור, זה כתב שלפ בבעל כורחום. הרי כל שליח יודע איך שזה הולך בפרט בשנים הראשונות, לחפש ילדים שיבואו, מפחדים שאתה דבר איתם ביידיש, ואתה תתן להם שמייסן, כמו בחדורים שהם שאמרו פעם בסיפור בשטטלך, הם לא יודעים. אז
כל אחד יודע כמה שבאמת קשה למצוא, אז אני רק מתאר לעצמי שהרבי דיבר על זה, שמצא לרבי שפשוט כבשו את אירופה, גן איסור אירופה. מה המסר פה? אני חושב זה, שפשוט אצל הרבי היה מושג יהודי וזנגנץ איבר גם צום רבן. זהו, יש לי יהודי שאני יודע שהוא מסור אליי. מצידי, זה לא שהוא, אתה יודע, אתה מסתכל היום, היום עוברים קורסי הכשרה לרבנות, לרבנים, איך לעשות זה, איך לעשות שם, וכמו שהרבי באמת אמר, בחור מרוסיה, שנפגש פה עם בחורה מאמריקה, ונסו, אני מתאר לעצמי בכלל, אתה יודע, אתה רואה היום כאשר אנשים כל כך, דבני הרב, אני חושב עם הרבה שלוחים, איך אומרים, מתעכבים, מתעכבים כל כך על העניין עם ה... על הפאקג'ינג, כן? על החיצני שבחיצני. אז אצל הרבי הדבר הראשון היה יהודי שהיה באמת מקושר וחוסית באמס, ואם הוא פתח גן ישראל באירופה, אצל הרבי זה כבר, לא, כבשתי את אירופה. באמת הרבי מצער, כמובן שאז היה, תחשבו על זה בתוף שיני טס, מה שיש היום בכלל, אבל גם אז מסתובב, זה לא היה לפי ערך, אפילו לא רק לפי ערך מה שהיום. מסתובב בקושי היה משהו, ואצל הרבי כבר דיבר בפברנגן, שהוא כבר כבש את אירופה. הוא כבש את אירופה בזה שיש שם יהודי אחד, תחשבו על זה, עד אז, יודעים מה היה באירופה, מה זה אירופה, יוגוי גאה, לך תדברו עד היום, הם... כל החסידים בפריז, מישהו פה, לא יודע, מקווה שלא דיברו פה על ברינואה ועל כל הגדולים, הנה, או, רבי לזרוב היה בשטיחל שם, לא בברינואה, בחוף בייז שמענו, אה? חוף בייז ורבי לזרוב, זאת הכיוון לנף שליחר, זנאין, הוא היה כותב את הדוחים, הוא היה כותב את הדוחים, לא? לרב הוא היה כותב את הדוחים, רבי לזרוב, זנאין? נו, ושייז, גם אצל הזכן, אצל הרב זה בכלל, תחשבו, היו שם, אצל הרב זה בכלל לא היה, אנשים אלו לא היו בכלל הרי באמת אמר זה, שפיץ חבד לא עשו כלום. זאת אומרת, בכלל לא המציאות שהיו אירופה, לא, ישיבה היה, מה זה, הייתה ישיבות, למדו טניה בעל פה. גורניש, נסע יונגרמן, שבאמת אצלו הרבי היה זהו, אלף בייז, זהו הוא ראשון והוא אחרן, בלודה, אין שום דבר, זה אחד שהיה אצלו הרבי היה הכל, אצל הרבי זהו, זה כבשנו את אירופה. אני חושב שזו הרואה הכי גדולה שכל אחד מאיתנו יכול לקחת, בפרט אנחנו שאנחנו בשלוחים לדעת, תמיד לזכור מה העיקר ומה הטופל. לזכור שבעצם הדבר, שהדבר העיקרי שלנו, זה באמת לזכור תמיד, וזה תמיד לכן הרבי תמיד היה אומר, זאת אומרת שמעתם את זה הרבה, של הרבה שלוחים שנסו, בשנים הראשונות, היה לא פנימיוס הכוון, עיקר הכוון, נשליח סעוד בן חסידי של קינדר. היה כאילו לשנות, למשפחה חסידית. מה הפירוש? זאת אומרת שם, ברגע שיש נקודה, קבוצה, משפחה, בן אדם, שבמקום הזה מאיר רבה, זה בסדר. אז הרבי כבר יודע, דינולימון זה חופטון. אז כמובן שאתה עושה מה שצריך, שהרבי רוצה שתמליח יהודי תפילין, ושהרבי רוצה שתה... שתקשר יהודים לרבא, רמב״ם, מה שלא צריך, אבל הנקודה העיקרית, זה מה שהרבא אמרת, הנקודה העיקרית זה כבון פנימיס, אולי ונחסידי של פמילי, מה פירוש אולי ונחסידי של פמילי, מה זה כבון פנימיס לשליחס? בגלל באמת, ברגע שאולי ונחסידי של פמילי, זאת אומרת, אולי ואנשים שבבית, הרבא זה היסוד וזה הכל, זה ההתחלה וזה הסוף, אז כל העניין כבר אחרי זה, כבר אנחנו כובשים את כל העולם. אני חושב שזה מגרשי מנדל סימל, אם אנחנו מדברים על גרשי מנדל, הוא סימל מבחינתי את הנקודה הזאת, כי באמת, אני לא יודע, אנחנו באמת חושבים על זה, באמת מדברים עליו, באמת, אני לא, אולי חייר יש שלוחים מפורסמים, שצלוחים, מייסדס וסיפורים, אין קליניקאית, אני לא יודע, אני לא ראיתי את זה אצלו, לא יודע, לא, אולי הוא כן היה קצת כתבות בכפר חב"ד, שאני לא יודע, אולי לא ראיתי, לא, לא, זה מה שראינו אצלו, מה ראינו? ראינו יהודי שפשוט בהם, זה לא מהיר הרבה, זהו. אז כמובן, מובן שהוא עשה הכל בשביל הרבה, מובן שיש לו המון סיפורים והכל, זה פעל יויצה של המציאות שלו.
זה אני חושב שבאמת שבחייתן ליבוי, אם זה מה שאנחנו חושבים לדבר, לא יודע, כן, זו הנקודה העיקרית, וזה מה שהיה גם בסדר מסוימת, הוא היה מתוועד, הוא היה מתוועד. עכשיו על זה, התוועדו את שגרשי מנדל, מה היה? לא יודע אם יש מי שיכול לחזור הרבה, מה היה? ראו יהודי שבאמת, שאצלו רבא זה הכל, זה ההתחלה וזה הסוף, וזה האמצע וזה הכל. וזה מה שאנחנו צריכים להיות, והחייתן ליבוי באמת, ש... אם זה, שאנשים באמת, ועוד דבר, נקודה מעניינת גם, חאירי, אתה רואה באנשים מהדור שלו, אמנם הוא לא כך מהדור שלו, כבר יותר מהדור היותר הזה, אבל בעצם הרב הרי לקח עליו קר כמו אבא על ילד, כמו הדור של השלוחים של האנשים מהחסינים, כמו שרבה שהרבי, ומצד שני, אתה לא ראית אצלו איזו הנהגה כזאת, כאילו חבר שלי, היו כאילו, אמנם בגיל קצת יותר מבוגר, גם בגיל שלו, כן, שהיה כזה יחסי ידידות, ידיד ביסרה, כי אתה יודע, כי זה הייתה את האפשרות, כי זה בתחלה הרבי היה ממש היה, ובפרט שאצלו גם רבי, אתה יודע, היה תום, והרבי לקח קר עליו, אבל כל הדברים האלו, ראו אצלו ממש את הדרך חרץ, גם זה לא שהיה אצלו, אנחנו חברים, פשוט גם מצד אחד אהבה, מצד אחד של בן לאבא, ומצד שני, הדרך חרץ למלך באיפן מפלי. נו, לחיים, השם באמת יעזור, שנוכל תק זין להיות מקושרים באמס, ולגלות אהבה של הרבי, וכמו שהרבי כותב ביומיום לפני כמה ימים, לפני שבוע בערך, כן, שרואים שמישהו חושב על אחד ומסתובב, שזה הרבים חושבים על כל אחד ואחד מאיתנו, אז ודאי והרבי כותב שזה, זאת אומרת שאנחנו חושבים עליו, אז הוא חושב עלינו, שבאמת ואחי איתן ליבוי, שנחשוב על הרבי, ונזכור שזה התפקיד העיקרי שלנו בשליחות, שלפועל נראה כולנו את הרבי בקרוב ממש, בגלל שנשום בגוף, לחיים. אמן, לחיים, ברוכה. נוחם, לחיים, לחיים ולברוכה. חיים, לוי, חיים. מאוד קשה. אולי מכיוון ששמענו שהמחשבה הראשונה שקמים בבוקר, סיפור ששמע משמו זלמנוב, שהמחשבה הראשונה בבוקר,
לוי, היית באמצע, בטעות העלו את הניגון, או לא בטעות, תמשיך, לוי. חיים, לחיים. במסך שלי אני גם רואה, זה מסך קטן, אני רואה שתי שימון. אני רואה רב שימון לזרוב, החבר שלי, ומהחבר שלי גם אני רואה שימון פיזם. אתה לא רואה שימון, אתה רואה את שימשי פיזם. אה, זה שימשי פיזם. זה שימשי, זה שימשון. יש... שמענו את הסיפור ששמענו תמיד מספר משמור זלמן, שהמחשבה הראשונה שכשקמים בבוקר, צדב זן רבה. אז פשוט לאלו שיש ספק, אם זה יהיה המחשבה הראשונה, אז אולי ללילה לא נלך לישון פשוט עם זה. פשוט אם יש ספק, אם זה יהיה המחשבה, צריך פשוט להיות ערים כל הלילה. כל פנים, הרב בידרמן הזכיר, דיבר מה נקודה, כולם הכירו את רב גרליק ב-770, בהתפעדויות, אבל משהו, אני זכיתי להיות אצלו גם בבית כנסת במילאנו, שחות פעמים, וגם אצל שלוחים באירופה בפחת, בעולם, באירופה, ההתמסכות לעניינים של הרבה. פשוט לילדים קטנים, לשבת איתם, אצל שלוחים, ההתייחסות, לשאול אותם מה שלומם, לתת להם חיוך, לתת את הדמי חנוכה, הייתי הולך בצמון פעמים, במשך שנים רבות, שלוחים בחנוכה, תמיד היה לו דמי חנוכה בשביל לתת לילדים, ולמבוגרים, ולשלוחים, ולנשותיהם, פשוט יד ריינר זו בקום מן חנוכה גם. זיין פרבודן מתנרב, זה היה כל העניין שלו. המון דברים נאמרו היום בערב, ואחד מהנקודות שעוד פעם, לא, אולי כולם יודעים את זה, אבל אחד מהדברים שהיה בולט אצלו, זה לא רק היה שצריך לחיות רבה, וכל העניין שלו זה היה רבה, אבל שלכל בן אדם, מה זה התעודת זהות, הרי כשהולכים ברחוב צריך שיהיה תעודת זהות בכיס, והרי הוא היה ברוסיה, אם אני חיסה מחקן, תנקחים, ואם אז עצרו מישהו, אולי אחר כך גם בלבוב ובוקינג, ועצרו מישהו בלי תעודת זהות, היה אוכל ווי. תעודת זהות שכל אחד צריך ללכת, ושמעתי את זה ממנו עשרות פעמים, וראיתי שהוא מוציא את התעודת זהות הזאת בביקורת דחקונים. פשוט שלכל אחד יהיה עליו התעודת זהות שלו, שזה תמונה של הרבי. פשוט איך אפשר שזה יהיה בתוך משהו, שלכל אחד יהיה בכיס שלו, במשך דגנצים כל הזמן. יוצאים, אי אפשר לעצור בלי תעוד, להיות בלי תמונה של הרבי. כמובן, זה סיגילפט. אני זוכר אפיזוד, הפעם היינו בפריז, ואז היה השלטים הגדולים, דווקא אני חושב, זה היה הדוד שלי, רובן מטוסוף, או גזון זין, שהפיץ שם איקונו לוי עשה מושיח, מתה מושיח, היה תמונות גדולות של הרבי. הוא נסע אז לסיני, רב פבזנר, היה במונית בשדה התעופה, והנהג מונית, כשהוא היה במונית, לא יצא, לא רצה לקחת ממנו כסף, הוא אומר, מה, הרב שכל השלטים שלו, התמונות שלו בפריז, אני אקח ממנו כסף שכולם מחכים לו? חיפרבו על אבניו דה משיח. בעצם כל העניין שלו, זה היה פשוט, להתכונן לביאת המשיח. העניין שלו של רבי ושל יחי, ושל כשכולם זוכים, אולי לא כולם, אבל אלו שזוכים, אחרי השיחה הידועה של חופכס ניסן, טוב שנון א', דודי גולשמיד, אתה היית שם, אחרי השיחה הידועה, ואז קמו מיד, את מתי מושיח עם רב בוטמן, רב דוד נחשן, אז מיד הוא קם והגיע אז מיד לניו יורק, וכתב לרבה
שצריך להיות קבולה סמלכוס, דרגנצר עניין, אצלו, זה היה מונח אצלו, פשוט, ופשוט שהעניין, אז דרביז מושיח, דלפט, להעביר את זה, והוא העביר את זה בצורה הכי חכמה לכולם. הזכירו עוד נקודה, שפשוט ראיתי את זה, את זה אצלו, ראיתי את זה אצלו. כולם מטפחים על החיוך שלו, ראו שאצלו כל העניין של החיוך שלו, החיוך המיוחד שלו, שזה גם היה השאלה, זה גם היה התשובה, רב שמקה לזרוב הזכיר את זה, אז החיוך ששאל אותו שאלות, וענה, וכולם ידעו את, את השאלות. אחד מהדברים היוחדים שהיו בו, זה של אהבה סיסחול, שראו תמיד לפרגן לכל בן אדם, לתת למישהו מה שלא יהיה, את אחד מהאמרות, מרגי לא יהיה בפומה, אז דרינין דו זיין אובגיתון. צריך לעשות שהעניין יעשה, ואיך העניין יעשה? הרבה פעמים זה היה על ידי חידה. שאלו אותו שאלה, הוא לא ענה על השאלה, הוא היה מספר איזה בדיחה, איזה חידה, והעניינים כבר היו מסתדרים. יושבים, היה מחבר בין שתי אנשים, אתם תהיו ביחד, תעשו את הדברים ביחד. אתם הצעירים, תעשו, תתקדמו, תתקדמו, תתקדמו. ארי אדלקופ, תתקדמו, תתקדמו, דו גיינים, דו גיינים, צריך להתקדם. ולהתקדם זה תמיד פשוט, אז לעניין זה, כפי שהרבי אמר לו ביחידות, אחד היחידות, אז נזיג את מניינים אין יורופ, פשוט היה העניין שלו, איינם אין דיוולט פר רב, ולא היה שום, לא היה שום אג'נדה, לא אישי, לא משפחתי, לא פוליטי, והיה אפשר לעשות ממנו, במילאנו רצו לעשות ממנו, היה יכול להיות אדמור, אחרי המלחמה מהדמורים באירופה, זה ללא ספק. עם הידע, עם הגאונות שלו, עם כל גרשם מנדל. ואצלו זה היה, ומישהו ביקש שאני אספר את זה, אז אני אספר, אני ראיתי, היה בית כנסת, היה רב בבית כנסת של יוצא, אחרי המלחמה, יש שם של גדול בשביל השש מיליון היהודים, זה קצת מיליונים, היה בית כנסת של יהודי פולין, פולנים, גרמנים, יקס, אבל זה גם פולנים. משפחת ציפל שהקימה אז את הבית כנסת. נולם מטוב שממלף. והיה בבית כנסת, שם התייחסו אליו ממש, אבל אצלו זה לא היה התייחסות אליו, זה היה כל העניינים של הרבי, מישהו שיפר את זה, אני חושב הרב לזר סיפר את זה לפני כן, שהוא היה פשוט כל הזדמנות היה נוסע, והיה מגיע לבעל הבתים, ומבקש מהם פשוט, כפשוטי כמשמעו, היה עשרות אלפי דולרים. היה הסיפור הידוע, זה פורסם על ידי הספר של רבר לוין, על הסיפור של ה... הספרים, אז שהיה G8 בלונדון, בטוב שנון, שמתס, עם בייקר, והוא נסע לאחד מהבעל הבתים, והוא ביקש ממנו 40 אלף דולר. מזומן מיד, הוא צריך ללכת, לפגש עם ראש הממשלה, לסדר את העניין, ושהספרים יחזרו. וזה לא היה בכלל ספק, אם כן, אם לא. הרבי צריך, ביקש שצריך לבצע את העניינים, היה צריכים לבצע את העניינים. בבית כנסת שלו, רב חיים בורך סיפר, הזכיר שזה היה נוסח ספרד שם, ממש, אבל לו כשהיה אומר האפטירה, זה תמיד היה כמובן האפטירה של, של נוסח מן, של, מן הכחבד, אבל היה יושב, ב, היה שם הקידש ושל השודס, של השודס זה היה כפי, ראו את הקידש של השלום זוכר, לא יודע איזה מה זה, איזה סרט שם עכשיו, עכשיו איזה מיושיורים של בעל התניה ראו, אבל ראו פשוט, אני זוכר, ושל השודס, הרי אצל הפיילשרס, חיים ברוך עדיין פה, אצל הפיילשרס בשל השודס, אז יש כמה פזמיינים, ואחר כך הרב נעמד באמצע, דרגנצר שטרלה כפי שגרשמן יודע לעמוד, והם אחי זה השם מלך, השם מולך, השם ימלך לילום, וככה זה היה, כמנהג
אצל החסידים, אצל הפולנים, והוא היה עושה להם את, את ההצגה, אבל זה היה עניין של הרבה. אבל כמובן, אחד מהדברים, וזה, בזה אני אסתיים, ראיתי את זה במילאנו, וראיתי את זה בהרבה מקומות ובנסיעות, פשוט גיזצן ומגידוונט. מטלית על הראש, וזה היה לוקח שעות, שעות על גבי שעות, לפעמים זה היה במקומות אחרים, פשוט היה בישיבות, גם זה היה, הוא צריך פשוט להתחבא באיזה חדר של בחור, כדי להתפלל, אבל הוא יושב במשחד שלו, ולא היה שום דבר בעולם. ופעם שאלתי אותו, יחשבנו, ווס טרחתי, חייך. חוב זנדם רבן, לחיים, נמצא פה שרגה זלמנוב, שהוא גם אחיין, וגם אם הוא, שרגה, אנחנו נשמח אם יפתח מצלמה, ובינתיים הזכירו פה כמה פעמים את הקמפ במילאנו, אז יש כאן אחי נמצא שהשוור שלו היה מה... דוד יפתח את המיקרופון, תספר לנו על השוור. יש כבר גם את נראה את התמונה, כן. טוב. לגבי השיחה בסתמוף על הקמפ, רק רציתי להעיר, להיות שאני חייב בכבוד השוור שלי, את הקמפ יזם... מי היה השוור? תגיד השם, לא כולם יודעים מי השוור זה. רבי יוסף קירמן, את הקמפ יזם השוור שלי, שהוא בא לאיטליה בתופין טס, לעזור לרב גרשום מנדל, מיד איך שרב גרשום מנדל הגיע למקום, כמה חודשים אחר כך, הנה, דודי, רואים את התמונה. פה בתמונה, זה אחד מהתמונות האחרונות של, של הרב גרליק, זה בניחו מביא לי על השוור שלי, שנכתב בסוף קיץ שנה שעברה, לפני שנה וחצי, וביד אחר כך הוא נפל, ולא עלינו משפט בבית חולים. אז הרב גרשמנדל גרליק כבר לדבר, הוא לא יכל, אז אשתו, הרבנית בסיה, באה לספר לנו את הזיכרונות של אז. והוא זה שיזם את הקמפ בתלמוד תורה עם התלמידים של תלמוד תורה אושר, שהיה תלמוד תורה באירופה, וכמובן זה היה תחת ההנהלה של גרשום מנדל וזוגתו הרבנית עם כל הטיטולים של שניהם, ויש על זה מכתב מהרבל השוור שלי על הקמפ הזה, שווה היה יחד עם הרב עזדה בשביל... הרב עזדה הגיע יותר מאוחר, הרב עזדה הגיע, יש פה מכתב, שהתפרסם היום, לנו כבר היה את המכתב הזה כבר בשיבה, שהרב עזדה גרשמנדל כותב לעזריאל חייקין, שהיום, שבימים האלו הגיע עזדה, ויש כאן כבר, רבי יוסף קירמן כבר נמצא פה אצלי כבר כמה זמן, וסמלה מדיה שמה, במכתב, בטח ירדו את המכתב, ושם היום. רק רציתי להעיר שבזכות השוור שלי, זה לא מתאיך את הליכתי כגני. אמן. טוב, רב שרגה זלמנוב פה? מנשה, אולי תקרא לבן דוד שלך, מנשה פרמן, אתה תקרא לבן דוד שלך, אולי לך הוא יקשיב. אני רוצה רק להעיר שמנשה, שמתם לב שכבר שעות הוא יושב עם כובע וחליפה, לא זז. הנה המכתב של גרשם מנדל. רציתי להעיר משהו על המכתב, תעלה רגע את המכתב, יש שם משהו מאוד מעניין. הוא כותב לחבר שלו, אז את הרב למעלה בצד ימין הוא מחק. בבלנק למעלה. בבלנק למעלה, אז את הרב הוא מוחק, מעניין. מנשה, אתה יכול לקרוא לבן דוד שלך, לשרגה? אין לי מושג משהו, איפה הוא? לא, תקרא, אולי לך הוא ישמע, אולי תצפר משהו לא נכון, הוא יתקן אותך, משהו, לא יודע. מנשה, לא ספקתו. ברוך, אתה יכול להוריד את המכתב כבר. Ya, por razón de no irse.
שרג זלמנוב, אנחנו חוזרים וקוראים, כבודו יפתח את המיקרופון, יפתח את המצלמה, ספר על הדוד, ובינתיים רבי... נו? אתה רואה אותו? אתה רואה אותו? הוא, אני מנסה לצטל לה ותוקע לי, כנראה שהוא מחובר. הוא נמצא פה בשם, הוא נמצא פה תחת השם שרג זלמנוב. אה, נו, תגיד לו. שרגה. שרגה. פייביש. עד שרב שרגה, רב מאיר פרשן. רב מאיר פרשן. נו, רב מאיר, פתח את המצלמה, את ה... תוריד את המיוט. רב מאיר, נו, תוריד את המיוט. הוא סגר את המצלמה. תקרא לו פרשנובסקי, אולי הוא יתעורר. אה. למה לא זוכים לחיים בורוך לשאול כמה דברים? חיים בורוך, איטליה. או, הנה רב מאיר, נו. חיים בורוך, אנחנו חוזרים לרחיים בורוך. רב מאיר, פתח את המיוט. נו. נו, רב מאיר. אני יכול לספר סיפור אחד ששמעתי מסבא שלי. סבא שלי היה בשליחות של הרבי כמה פעמים במילאנו. אז פעם אחד... מי שלא יודע, סבא זה רב דוב, נו, תספרו, רב אברהם פרשן. אברהם, אברהם פרשן. כן. אז פעם גרש מנדל בשבת הגיע למלון, והם התוועדו, וגרש מנדל לקח הרבה הרבה משקה, ולא יכלו להוציא אותו מהמלון בדרך רשמי, אז ניסו לעשות, איסטרח נפסה, אביא מכן המרעיס נאמן, פון דמלון. אז בקיצור, סבא שלי הכניס אותו ל... אם יותר קרא לך, תמשיך ביידיש, מאיר. הרעיס כנומן דורך דה אלווי, הבאק אלווידר, והוא נפל על הרצפה, סליחה, אז הוא קם, הסבא שלי... אמר לו, אתם גזעות, אז חודקוב זוכתם, לא סגיבן זיין עצה, צם הריס נמד, חודקוב, ולאר כלל, חודקוב זוכתם, זיצתם דמעלית, ונרחפ צריך, אז ניו יורק איזנוך שבס, אתה צריך ציקה לייק שלוף. לא סגיבן, לא סגיבן, חיים ברוך. רבי פרשן. יא, מאיר פרשן. מאיר.
אנחנו הולכים רחוק יחד, בעקבות התוועדות של רב גרשם מנדל גרליק, בסתם יותר מ-30 שנה, 35 שנה. זה היה באמצע התוועדות של רב גרשם מנדל, ואתה באת להתוועדות, והכנית את האוטו על יד הפומפ. ואתה לא רצית לפספס את ההתוועדות, ואמרת לי, היית שיקור, אמרת לי, קח את המפתחות ותזיז את האוטו. אני לא היה לי רישיון, לא היה לי כלום, אבל הייתי בטוח בעצמי, נכנסתי לאוטו ונכנסתי לתוך החנות עם האוטו, עליתי על המדרכה, נכנסתי לתוך החנות של... שהיום היה משולובי. לא זוכר את זה. זאת אומרת, זה היה טוב עם מ"ג או מ"ד. זה הרבה שנים אחורה. באתי אחרי, החזרתי לך את המפתחות, גימח משמיס לי, כי שאלתי את האוטו כמה. דודי, אתה מזכיר אחרי התוועדויות, רב מאיר, יומנת רדריכית גדמונטוס. אחד מהדברים, סתם, אתה מזכיר לי מסיפור. זה היה בזל למעלה, אחד הלילות, בחמש, בשש, שבע, שמונה לפנות בוקר. שמולי קאץ, תרים טלפון למויש קאצמן, שיבוא. לזכר הימים הטובים. מאיר, תרים טלפון למויש קאצמן, שיגיע להתוועדות עכשיו. דודי. ניסו אז להלביש את גרשם מנדל את המעיל. לחזור בדרך, איזה דרך שיחזור הביתה, אצל דוד הוא היה. אז ניסו להלביש לו את המעיל, והוא לא רוצה להלביש את המעיל, הוא לא רוצה להלביש את המעיל, וזה כבר זה. מגרשמנו, מדפגי נשוב, לא רוצה להלביש את המעיל. עד שמישהו שם לב שם, שפשוט, זה היה אחרי התוועדות שלמה, של לילה שלם, מישהו שם לב שפשוט הכניסו לו את השרוול, השמאלי, לפני שהכניסו לו את השרוול הימני לשים את המעיל. והוא בשום פנים ואופן לא רצה לשים את המעיל. עד שהתחילו לשים הצד ימין, דר מנטלו, זה שמונגלגט, וזהו, והוא כבר הלך הביתה. לקחתי את הפעם אחרי, גם בבוקר, אחרי לילה שלם, הביתה ברגל, לקרינסקי, להילל דוד. אז כשדיברנו על וב תשרי, על הלוויה, חופי, טוב של חופי, אז הוא אמר לי, אז הוא אמר לי, הפעיל אשר ידעו בוויזן וסוטון, על לרוס אשר דורטן, כן את נשכי, כן צריך להצגם, נור הפעיל אשר. על הסבא שלי. אתה יודע, מכיר את הסיפור. לא, אבל תצא מנקודת הנחה שאף אחד לא מכיר כלום, תספר הכל. כולם יודעים את הסיפור. תספר הכל, אף אחד לא יודע כלום, תספר. לא צריכים לספר, כולם יודעים את טוב, זה. אם לא צריכים, אז גלו בלי רמזים. לא רואים, אפשר לראות את המסך בבקשה. Dosit die Eiris die Teivu.
Tamidachten ihnen aufbringen in Ticken, das Ticken in Pastes, meint das Seichel. Mit der Röpste hat Zoe, poschet in Seichel, a poschte Sach, wie er selbst aufbringen zu den ihnen in Peel Mamesch. Sollen das warten auf morgen? Aber fort am Rezeg nähert die Tegel, dass der Forte bis der höchste Ringen ist mir können bringen bei uns Bachsidim auf den Ingen am Mosu, Sidoas auf der Ingen, geht es. Okay, da bist du eben mit der Gewechsel. Ein paar Minuten, wo wir hören, von der Belange los. Auf die Amut, sie können verständlich sein. Wir machen, wir kommen nach Hefe. Sie sehen, was du sagst. Wir sehen, von dem sehen, als mit Poshet gemacht der Regime, Sagretia Moderini von Messias, und mit zusammengenommen Listes, mit Gehasme, Xidim und Gehasme, von der ganzen Welt. Sie gehen noch in Milchome, noch in ganzen Churgun, sie haben schon nicht gewinnen, sie viel Xidim jemu. Mit allen Gehasme. Mit Gehasme und mit Ainien, als mit Tongenung und dem Reden verunossen. Das gehen in Pastus. Aber war das nicht gehen in Pastus, jeder Chossi dort getan sein, Achones, Mistame. Aber das gehen die Poste, sagt. Und der Mann ist der Rätsel, Haini. Und das warten auf morgen. Sie ist. Und ist zusammengenommen Listes, mit Gehasme, Xidin und Gehasme, von der ganzen Welt. Sie gewinnen noch in Milchome, noch in ganzen Churgun, sie haben schon nicht gewinnen, als ich auf sie den Jemen. Und mit allen Gehasme. Mit Gehasme und mit Ainien, als mit Ongenen und dem Reden verunossen. Das gewinnen Paschke. Aber das ist nicht in Pashtes, jeder Chossi dort gibt uns seine Hachon. Der Rest ist die Ehre, die Tiefe. Okay, aber ich sage, ey, wir müssen uns wegsetzen. Ja, wir dachten, wenn ihn aufbringen in Tiefen. Aber bitte setz dich weg, sei mit der stickenden Seele. Das meint Tiefen in Pashtes, meint das Seele. Wir dachten, der Homme, dass er hat Zoe, Poshet in Seichel, a Poshte Zah, wie er selbst erobringen zu dem Ingen, in Peel Mame, wenn das war nach morgen. Aber fort am Rätweg näher ist die Tegel, dass der Forte bis der Herbst der Ingen, ist mir in den Brüdern bei uns in Syrien der Rätsel von Ihnen am Moschel in Eiris di Tehu in Kehlin di Syrien in Eiris di Tehu wir haben gelernt ein bisschen Syrien ist Reishis Bora in Kimes der Schemaim des Horen Jud Horen so ist aus Tehu Jehu Ruach in Kim Rachefes Sie sehen was Tutsa Rachefes, Ruche, Shomashiach. Und wir sehen, dass die Eiris mit Poshet gemacht der Regime, Sagretia Moderini von Messias, aufbringen in Ticken, und mit zusammengenommen Listes, mit Gehasmet, Chsidim und Gehasmet, in Pashtes, von der ganzen Welt, meint das Seichel. Sie gewinnen noch in Milchome, noch in ganzen Kuchen, und sie gewinnen, dass ich so, Poshet in Seichel, mit Poshet gesagt, wie er selbst aufbringen zu dem Ingen mit Gehasmet und mit Ainien, als mit Ongen und mit dem Reden verunossen.
Das gegen Pastes. Aber das nicht gegen Pastes, jeder Chossi, der Tür, aber fort am Rätsel, der Nähe ist der Aber das ist fort, das ist der höchste Ingen. Bis der Rätsel an Ingen ist mir können bringen bei uns, bei Chsidim, auf dem Ingen am Mosul, Sidosef Shedarine, Melech HaMashiach. Nu, a Robring, is ein weg ken sein poshet masbir sein do objemult ken alt sein di zachen zi a dos is ni matemat was tut sa und dos sib mi soll nemen na zen a wenigsten mit poshet macht er sich poshet alt sein sa grete mo drin ni poshet sein do in tiken Und mit zusammengenommen Liste und scan sein als mir sie do erter und mit dafta kemaz und der ganze Welt und nefschel in gewisse Erter hat mir schon mal ganz gewinnt und sie schon nicht gewinnt und das hat gesucht und alle Wegen zum Masber sein mit alle gechast aber das war nicht der Ort auf der Minion ich meine als in Ticken meint es ab Kosch mit und mit a Ingen als mit Warten auf Monos Das gegen Pasch. Mentor, aber das nicht gegen Pasch, das jeder Chossi dort getan seine Hachones mit Stamme. Schwerzig wegen Melech am Moschiach. Aber das ist nicht Pasch, das ist. Darf man noch nicht machen, der Rischime. Wie viele Dovos nehmen noch Melech am Moschiach? היה פה איזושהי תקלה, אני לא בדיוק הבנתי, אני לא הייתי כמה דקות במחשב, הכל כאן היה כפול, נחזור להתוועדות. אפשר גם לחזור על הווידאו, זה לא כולה, זה מאוד מעניין. כן, אבל זה שהיה כאן כפול משהו ולא עוד זה, אנחנו נחזור להתוועדות, עוד מעט תראו את זה, סדרו את זה, לא הבנתי בדיוק, אני כמה דקות לא הייתי פה. אה, מצוין, אוקיי. תודה לאיבי, ישר כוח באמת לאיבי. רבי יצחוק גרוזמן, כבר הרבה שעות לומד שם רמב״ם, הרמב״ם היום קצת קשה, תומס מצק, שם שער רוב יסתום איזה קשה. אולי שימקה, אולי גרשמן ייתן לך איזה ביור. נו, תפתח את המיוט, או. רב גרוזמן. מה הסתברת שם בשער ובסתום? איזה פרק תוכל? את כל הסודות אתה רוצה לדעת. אולי אני אעזור לך באיזה פשט שם. באיזה תחבוא בקוש, משהו. אחד השני, בתוף של מן, גרשמן היה מגיע הרבה בפסח לארץ. הייתי בצל השוור שלי, שהיום זה היה היורצייט שלו, רב יואל קסלמן. רב גרוזמן, שומעים אותך לא ברור שאתה מתנדנד, איציק, שאתה מתנדנד, שומעים אותך לא ברור, בדיוק, תעמוד קרוב יותר לרמקול. אוקיי. מהתחלה, הגיע לארץ בתוף של מהם. הייתי אצל השוור שלי בפסח. היום היה היורצייט שלו, דרך אגב, רב יואל קסלמן. ומוצאי שבי של פסח, לקחתי את המשפחה, נכנסתי ל... GMC הגדול, ונסענו, יצאנו לכיוון ראשון. אנחנו עוברים ליד המועצה האזורית, ואני רואה אדם שוכב על הרצפה, על הכביש, חצי גוף על הכביש, חצי גוף על המדרכה. אני מיד בולם את הרכב, ואני יורד לראות מה קורה. את מי אני רואה שם? את גרשון מנדל, שוכב, ועם הרבה הרבה, כנראה זה היה אחרי הרבה הרבה לחיים, ואני שומע אותו איך שהוא ככה מדבר עם עיניים סגירות, ויל זינדיקן, זינדיק, ויל סנוב נהוב הנועה, עובר שלפ נשדם רב נראי נינו ויניק, אל תיקח את הרבי בתוכו. הוא ככה חוזר על עצמו עוד הפעם ועוד הפעם ועוד הפעם. במובן, לקחנו את הרגליים שלו ושמנו אותם בצד, על המדרכה שאף אחד לא יעלה עליו חד ושלום, אבל להזיז אותו משם היה קצת קשה. רב גרשון מנדל בשבילנו, בתור נערים, הוא היה מגיע הרבה לכפר חב"ד, ואחר כך הייתי במם, ממ"א, ממבייז. הוא היה דמות שכאשר הוא היה מגיע לכולם, בלי יוצא מן הכלל, כולם, בלי יוצא מן הכלל, היה זיג בעיניים. זהו זה. הלילה הולך להיות לילה שאנחנו רואים
את כל הגילויים הכי גדולים. להתחיל לפרט את הגילויים קצת קשה, אבל בתחושה, בהרגשה, לשבת לידו כל הלילה, זה היה משהו משהו. שוי, זה מה שיש לי לומר. מחר אם ירצה השם, אני חושב שכל מי שיכול, ראוי שיבוא מחר לשמגר, להיפרד ממנו, ברור שכל הנשמות הכי גבוהות יהיו שם. זהו זה. אוטוטוט. חיים וחיים. חיים וברוכים. נחזור לרמב״ם. אם יש לך שאלה, אל תשכח, יש כאן מישהו מוכן לענות. אנחנו, מה שמאוד מעניין, שכולם יודעים שגרשמנדל, הנאומים שלו זה היה מקסימום 3 דקות, או 4 דקות. נאומים, נאומים. מי פעם שם אותו נתן נאום? תמיד זה היה אמרה קטנה, עבורת, הזכירו בהתפעדויות, זה היה באמצע הלילה, בסוף הלילה. נאום שלם? מתי הוא נתן נאום שלם? אני אף פעם, אני צעיר. נאומים, אפילו יש את הסיפור הידוע עם רב ליבל רסקין, שאז היה, אז היו בתפשן תזבוב, כן, בארץ, היו שבתות, היו נועמים בישיבות, ואחד רצה, עד שהסכימו שבסוף זה זה, ואחד בניגש ואומר, אני זכיתי ללוות את התלמיד המיוחד ונתן לו את הרשות הדיבור. הוא לא היה נועם. אבל מה שכן, זה הנאום היחיד אולי שיש, כל פעם יש בווידאו, נאום של 20 דקות, אולי בטח הזכירו דם, שמזכיר 20 דקות, זה מזכיר 22 דקות, כשהשוויגר שלו נפטר, רבי צנחאי פוזנר, אז הרבי אז יצא ללוויה, וכולם יודעים שהזכירו כבר את זה? הזכירו בהתחלה, כן. רב מוישה קצמן. רב מוישה קצמן. אבל נוחם, הנאום שיש, זה הנאום הזה של 770 שהוא נתן. בסדר, לידי, אישה כה, הבנו. זה הנאום. רב מוישה קצמן. זה הנאום. זה הנאום. רב מוישה קצמן. זה הנאום. למה אתה מחפש אותי? You ready for a test? אל תחפש אותו. כן, רב מוישה, בבקשה. אנחנו רוצים לשמוע אותך. מה יש לי להגיד? כלום. מה שאין לך להגיד, אנחנו רוצים לשמוע. אין לי מה להגיד. בסדר, מה שאין לך מה להגיד, זה בדיוק אנחנו רוצים לשמוע בשעה הזאת. אין לו מה להגיד. אני זוכר פברנגן אחד, זה היה לפני הכנס השלוחים, לא זוכר איזה שנה זה היה, זה היה, אני חושב, הכנס השלוחים האחרון של ליבו רסקין. מושה וולנסקי, שליח במיין, עשה במצווה, הוא העדים של ליבו רסקין. וליבו בעלה במצווה, היה כבר גשמנל ישב שם והתפעד, והוא אומר, נו, זהו, ככה הוא מסתכל עליי, נו, זה לקישן אשתו, לייבלס מתאים פוסן קייבר, ומבו זיין אין מיר. ככה, סתם, זוג את דירה. זה היה. אני לא זוכר כל הסיפורים, אבל אבא שלי נסע הרבה פעמים לאיטליה. אני לא יודע כל הסיפור, אולי אח שלי זוכר את הסיפור, היה בזה איזה מייסים, ספרים, גשמנדל קיבל הרעה שהוא לא יתעסק בזה, אז הוא סיפר לאבא שלי שיש ספרים שיכולים להשיג או משהו, ואבא שלי אמר לו, טוב, בסדר, אז אני אשיג את זה. אז ככה הם עשו את החסידה של גניבה. לא זוכר כל הפרוטים, אולי הבנים שלו זוכרים את הסיפור, אבל הוא יהיה בן בית שם אצל גשמנדל הרבה שנים. הוא נסע לביזנס שם. דוסי רגנצה מייסה. טוב. ברוך, תעלה ניגון, ו...
אנחנו בארץ הקדש כבר נמצאים אחרי השעה 3 לפנות בוקר, בזה אנחנו נסיים את הפברינגן, ובעזרת השם, עוד קודם לפני סיום הלוויה, הרבי יבוא, זנדח מתנרא עמדו למטו, עם הגוף גשמי, עם כל השלוחים, באופן שהחי ייתן לי, כל אחד יקבל את ההחלטות הטובות שצריך לקבל. ברוך, תעלה ניגון, ניגון אצל הרבי, או איזה ניגון שאתה רוצה, ובזה אנחנו מסיימים את הפברינגן. לפני שאנחנו מסיימים, אני רוצה רק להזכיר עוד פעם את הרפואל אברום שמואל בן נסטה זיסלר, רפואל שלימה, ברוך הלוי בן יודיס וזוגתו חנה בת יוטלה, שיהיה להם זר חי וכיומו, כל מי שיעזר וסייע להתוועדות הזאת, כשברוך יעזור לכל אחד בכל מילה דמיטב, בשורות טובות, זנזח מתנרם דולמטו, תקף ומיד ממש.